שיניים צהובות יכולות לגרום לסכנות בריאותיות קשות ואפילו מסכנות חיים. האם אתה סובל משיניים צהובות? כן. ומה אתה חושב ששיניים צהובות יכולות לומר על הבריאות שלך? א' ב' של אורח חיים בריא. האם ידעת ששיניים צהובות יכולות לגרום לסכנות בריאותיות קשות ואפילו מסכנות חיים? וואלה, לא ידעתי את זה בכלל. האם ידעת שיש חיידקים מסוימים שגדלים על שיניים צהובות, יכולים לחדור דרך החניכיים, להגיע לכלי הדם ולפגוע בדם שלנו? לא ידעתי, חידשת לי ממש. מה אתה חושב שצריך לעשות כדי להלבין את השיניים שלך ובעצם לדאוג לבריאות שלך? ללכת לעשות הלבנה, או אפילו לפני הלבנה ללכת לשיננית. מה אם הייתי אומרת לך שלא צריך היום להוציא את כל האלפי שקלים על הלבנה, ושאפשר לפתור את זה באמצעות פחם פעיל וקליפת קוקוס? תסבירי, מה הקטע, איך זה... אז קודם כל אני רוצה שתכיר את ערכת ההלבנה של סמיילי. זה ערכת הלבנה ביתית, שהיא מורכבת מ-100% רכיבים טבעיים, מפחם פעיל, מקליפת קוקוס ומננה אורגני, והכל מאושר על ידי תקנים בינלאומיים מחמירים. המארז מלבין את השיניים שלך, נפטר מכל החיידקים, מנטרל ריחות רעים מהפה וגם שומר על הבריאות שלך. כמה זמן אני יכול לראות תוצאה? אתה רואה תוצאות החל מהשימוש הראשון, ואני אגיד לך יותר מזה. יש לסמיילי כבר מעל 50,000 לקוחות מרוצים. אתה יכול גם לקרוא את כל הביקורות באתר שלהם. יש לך 30 ימי ניסיון חינם, ככה שאתה יכול להשתמש, ואם אתה לא מרוצה ואתה לא רואה תוצאות מהשימוש הראשון, אתה מקבל החזר כספי מלא. ככה שאתה מורווח משני הכיוונים, לא? פצצה? לא יודע, עכשיו איפה אני משיג את זה? באתר של סמיילי, ויש לך עכשיו הטבה מיוחדת. סמיילי יצאו במבצע מטורף, 30% הנחה ומשלוחים חינם לכל הארץ. אני בוודאות יזמין.